הוא לוקח את התודעה, ממוסס את התודעה האישית, וככה התודעה האוניברסלית חוזרת למקור, לעצמי. אז אני חושב בקבלה הם מדברים נשמה אינדיבידואלית, שהיא אחרי זה נשמה קולקטיבית, והיא מתמוססת למקור. השתמשו במושגים שונים קצת, אז הם שם. אותו עיקרון, אותו מבנה. השואל אומר, אפילו כחלום אתה חלום בלתי רגיל, הוא מדבר על מערב. אז הוא עונה לו, אני חלום שיכול לעורר אותך. עצם התעוררותך תהיה הוכחה לכך. אז הוא שואל אותך. תאר לעצמך שמגיע אליך ידיעה על מותי. מי שאומר לך, אתה מכיר את זה וזה, הוא מת. מה תהיה תגובתך? הוא שואל. אני אשמח מאוד שחזרת הביתה, שנפטרת מכל האיוולת הזאת. הוא שואל אותו, איזה איוולת? הוא אומר, האיוולת שבמחשבה שנולדת ושתמות, שאתה גוף המכיל דעת ועוד כל מיני שטויות כאלה. בעולמי איש לא נולד ואיש לא מת. כמה אנשים יוצאים למסע וחוזרים. אחדים אף פעם לא עוזבים. מה זה משנה? היות שהם נוסעים בארצות החלום. כל אחד עטוף בחלומו הפרטי. רק ההתעוררות חשובה. די אם תדע שאני הווה, הוא הממשות והאהבה. תחזור על זה? אז הוא שואל אותו, תאר לעצמך שמגיע אליך ידיעה על מותי. מישהו אומר לך, אתה מכיר את זה וזה? הוא מת, מה תהיה תגובתך? הוא עונה לו, אני אשמח מאוד שחזרת הביתה, שנפטרת מכל האיוולת הזאת. הוא שואל אותו, איזו איוולת? אז הוא עונה לו, האיוולת שבמחשבה שנולדת ושתמות. תשימו לב, הוא בכלל לא מתעסק עם הגוף. שמתם לי? הוא מצביע בדיוק איפה האיוולת נמצאת. האיוולת שבמחשבה שנולדת ושתמות, שאתה גוף המכיל דעת, זה אומר שיש לך מחשבות, ועוד כל מיני שטויות כאלה. בעולמי, שזה אותו עולם של כולם, עולם של דממה שלא בתנועה, איש לא נולד ואיש לא מת. ואז הוא חוזר לאשליה. כמה אנשים יוצאים למסע וחוזרים. שמעתם כבר את הסיפור על איזה נער שהוא עייף, נכנס לחדר שלו ונרדם. ואז הוא מתחיל לחלום שהוא באיזה כפר והוא רוצה להיות ארכיטקט מאוד מפורסם. ואז הוא מתחיל לחסוך כי המשפחה שלו מרדניה, אז הוא חוסך כסף בשביל לטוס למדינה אחרת בשביל ללמוד את הארכיטקטורה. ואז הוא עובד, חוסך כסף כמה שנים, ואז הוא טס למדינה ומתקבל ולומד ארכיטקטורה עוד כמה שנים. ואחרי שהוא מסיים הוא עושה את הסטאז' עוד כמה שנים, ואחרי זה הוא מתחיל לעבוד עוד כמה שנים, והוא מתחיל להרוויח כסף, ויש לו אישה וילדים, ועוד כמה שנים עוברים, ואז הוא פתאום מבין שהוא כבר הרבה שנים לא היה בארץ מולדתו. אז הוא מחליט שיש לו עכשיו כסף, הוא ייקח את כל המשפחה לארץ מולדתו. והם קונים כרטיס, והם טסים חזרה לארץ מולדתם. ופתאום הוא מתעורר, והוא רואה שהוא בחדר, הוא לעולם לא זז. זה אומר, פה הוא אומר, בעולמי איש לא נולד ואיש לא מת, כמה אנשים יוצאים למסע וחוזרים. אחדים אף פעם לא עוזבים. מה זה משנה? היות שהם נוסעים בארצות החלום. כל אחד עטוף בחלומו הפרטי. רק ההתעוררות חשובה. די אם תדע שאני הווה, הוא הממשות והאהבה. מה אתם מבינים? יש לי שאלה. כן. אם אנחנו צריך לעבוד ולקבל כל כך הרבה ידע בשביל להבין שזה איוולת,
לא. ככה אני הבנתי. להבין שזה איוולת. שכאילו כל החיים והמחשבות שלי והמחשבה שאני נולדתי ואני אמות, ואני... בעצם את כל זה אני מבין אחרי שאני צובר ידע. לא, ידע זה לא דבר שצובר. אחרי שאני קולט ידע, אחרי שאני מקבל ידע, אחרי שאני הידע. אחרי שאת רואה את זה, וכשאת רואה את זה וההזדהות היא לא עם התמונה המנטלית שלך כגוף פיזי, ואת חווה את עצמך כמודעות שהיא לא משתנה, אז יש ידיעה עצמית של אני עובד, זה הממשות. ולא התמונה המנטלית שנראתה לי אני. יש שם קטע שהוא בעצם אומר שכל המחקול זה זאת עיוורת. הוא יכול להגיד את זה. את יכולה להגיד את זה? אם אני יכולה להגיד את זה? כן. באותו אופן שהוא... באותו רגע, כרגע. אוקיי, בסדר. זה מה שנדרש. אז למה המפגש? שאולי ברגע הבא את תשכחי את זה. ואז הידע בא ובעצם מזכיר לך זכירה עצמית, הזכירה העצמית מסירה את השכחה. וכשאת חובה את עצמך באופן ישיר, אין זה זכירה עצמית שהיא טבע שלך. אני לא חושב ש... אני לא יודע מה לגביכם אם מישהו פה צבר ידע. אני יכול לשתף בהתחלה, כשהתודעה נחשפה לידע, זכרתי הרבה יותר דברים. יותר עקרונות, יותר מבנים, יותר... ושכחתי את זה. אבל אתה חוזר לזה. זאת אומרת, בשביל להזכיר לנו. לא. לא. השכחה של זה, היא לא רלוונטית כי יש זכירה של מה שממשי. הידע הוא רק גשם. אם נשארים רק על הגשם, לא בעצם עשיתם את הצעד. גם בתוכי אף פעם אין לי מושג מה לשתף. תשימו לב, אני קורא מהספרים. זה קורה בתוכי רק אם יש מישהו מולי שהוא צמא והוא שואל ומעמיק, אז אני לא צריך לפתח ספר. זה הכל זורם באופן... כך ישר. לא יודע, זורם, כמו נהר. ככה? אין לי מושג, אנחנו יכולים לשבת בלי ספר, אז אולי אני אהיה בשקט, אולי יהיו עוד כמה מילים. כמה חיות בשקט. רק זה לא מחייב שזה מסיר את הבורות. אני לא, אולי חלקכם או רובכם כבר מזהים מה הכוח של שיתוף הידע. כי איפה הוא פה מתאר את זה? עושה את הנקודה, רק אה
אני לא יודע מה אתם, מה כל אחד חווה במפגשים. אפילו השם שכל השנים בעברית זה עבר דרכי לקרוא לזה מפגש. קוראים לזה בעצם סאצן. אני אף פעם לא חשבתי מה הסיבה שהייתי קורא לזה מפגשים. מפגש. מה זה אומר? מפגש וסאצן ואתה... אז אתה מפגש, מה קורה? יש החלפת דעות, שיתוף, שפוגשים את עצמי. אז או שאני פוגש את עצמי, או שאני פוגשת את בעצם המחשבות שהן לא אני. אני פוגש את הידיעה הפנימית או ידיעה עצמית. אני פוגש משהו שקודם לא ראיתי, פתאום אני פוגש את זה. וכל פעם שאני פוגש את זה, זה בפעם הראשונה אני רואה את זה. אבל יש לך מפגש בלי עוד אנשים? בטח. ואז אתה קורא לזה גם? אני אז לא צריך לקרוא לזה. כי כשפה אנשים שואלים מה... מה עושים? לכן אני שואל, אני לא יודע מה אנשים, מה אתם חווים? מה המפגשים האלה? מה הסיבה למפגש? את שואלת? מה החוויה? מה קורה לכם? זה הכי אותנטי. כי אנשים היו מאוד מתנגדים, גם לפעמים לניזר גדאטה, על המלל. בו היה מאוד בהיר. יש זמנים לדבר ויש זמנים להיות בשקט. דיבור יכול ל... to perpetuate ignorance, הוא יכול... לא, perpetuate. אוקיי, אפשר להגיד להנציח את הבורות. או to remove the illusion. להסיר את האשליה. מה קורה למפגשים? מנציחים את הבורות. של אשליה. כשאולי לא פוגשים את זה כאן, אלא פוגשים את זה בחיים אחר כך. כאילו אני לפחות חובה שהדברים האלה הם לא רק אחר כך. הם כאילו... אפילו לא ישיר לדברים שדיברנו, דברים אחרים. כי נזרע זרעים. הידע הוא עובד בכמה רבדים. אחד זה planting the seeds. הוא מדבר פה על זה חשוב מאוד שאנשים ידעו שהממשות קיימת ושניתן למצוא אותה בשחרור תודעה מהחומר המוגבל והמסלף רוב האנשים בעולם פשוט לא יודעים שיש ממשות שאפשר למצוא ולחוות אותה נראה לי חשוב מאוד שהם ישמעו את החדשות הטובות ממישהו שיודע זאת מניסיונו. עדים כאלה היו קיימים תמיד ולעדותם יש ערך רב. הוא אומר, כמובן, התורה של מימוש העצמיות, מרגע שנשמעה, לעולם לא תשכח. כמו זרע שנשאר באדמה, היא תמתין לעונה הנכונה, ואז תנבט ותצמח ותהיה לעץ אדיר. זה הידע הוא נמצא אצל כולם בפנים, זה אותו ידע. ועדיין צריך להיחשף לו על ידי מישהו שיודע. לפעמים.
רק אם מסתכלים, זה גם אם מישהו לא נחשף באותו סיבוב בחיים, אז רעים כבר נשתלו לפני. זה בטוח לא הנצחת הבורות. כי ידע מסיר בורות. אור מסיר חושך. ידע זה תודעה בהירה. בורות זה בעצם כיסוי והקרנה. Veiling ו-projection. דיברנו על שלושה המצבים של התודעה. אז מה שאתה אומר זה שיש רוח זה משהו כל אחד, בהנחה שזה, שאנחנו אינסופיים, באיזשהו שלב אנחנו נחווה את העצמי שלנו ואת התודעה הבהירה. כשזה יקרה, זה יקרה. כאילו הזרע ננבט. אפשר להגיד שהזרע ננבט. את כבר עצמך. את רק חושבת שאת משהו אחר מעצמך, שונה. נכון. בשביל שאני אחווה את זה, זה יקרה כשזה יקרה. לא, עדיף שתעוררי להסיר את מה שאת חושבת שם. יש לי את לחקור את המחשבות, לבחון, להטיל ספק, לשאול שאלות. לשאול רגע, אוקיי, אני בטוחה שאני אישה. האם אני יכולה לדעת בוודאות שאני אישה? האם זה אני? וכשאני תופסת את עצמי כאישה, איפה אני תופסת את עצמי כאישה? במראה? או אני תופסת את עצמי אישה כתמונה מנטלית? ואני גם אישה בחלום. אוקיי, אז בחלום, עם מה אני מזוהה? עם איזו תמונה מנטלית שאני קורא שאתה שזה אני? זה אני? להטיל ספק. השאלה החשובה ביותר היא מי אני. כי מי אני, הרי המחשבה אני בטוחה שהיא יודעת מי. היא מכריזה. אני זאת שחושבת את המחשבות, המחשבות הן שלי ואני גוף פיזי. זה אני, רבותיי. אולי זה הסברה, וזה לא אני. שאמרת קודם. שזרעים התמנו בחיים קודמים. יכול. אבל אם אנחנו אומרים שאני אני האמיתי הנצחי, כאילו, הוא מעבר לזמן. למה אומרים? לא צריך להגיד את זה. זאת החוויה של כל אחד, בין אם הוא יודע את זה או לא. הוא מעבר לזמן. כשיש לידה ומוות, אנחנו פתאום נכנסים איזשהו מימד שהוא זמן. לא בלידה ומוות, בהזדהות עם המחשבה מתחיל הזמן. כן, אז אם אנחנו אומרים שיש זרעים שנטמנו בעבר, אז זה כן מכניס את אני עצמי לאיזשהו מימד של זמן, של דברים שקרו פעם ויקרו אחר כך. אני מתחיל בנקודה, אני, זה הנקודת פתיחה שלי. אני מאמין שאני ישות נפרדת. ולכן אני חושב שנולדתי. וזה אומר פה, האבילות שבמחשבה שנולדת ושתמות. אז אני חושב שנולדתי, ושיש לי היסטוריה, ושאני דמות מסוימת. יכול להיות שאני הנצחי, עכשיו אני פה, אני נוכח כאילו, נגיד בתקופת חיים הזאת, של כאילו מלידה, מוות, ואנחנו כאן, בהווה הזה, אבל במקביל אני יכול להיות, כאילו אותו נצחי יכול להיות מחובר לגוף אחר בזמן אחר, כאילו לחשוב שהוא מחובר לגוף אחר בזמן אחר. זה סתם רעיון. רעיון?
כן, כי זה כמו החלל מחובר לגוף אחר פה. החלל בחדר הוא חדור בתוך כל הגופים, לא? פיזי. כן. אני לא יודע איך הם מודדים את זה בפיזיקה, הם יכולים לראות עם מכשור היום כבר שאטומים בתנועה מאוד מהירה, הם נעים בתוך חלל, והכל אצלנו זה אנרגיה שפשוט היא בתנועה יותר מהירה, זה נראה תפוס יותר, נכון? רק כל התנועה הזאת קורית בתוך החלל, שזה אותו חלל בחוץ גם, נכון? זה אותו חלל. חלל, כל הכוכבים הם בתוך החלל, כל המערכות שמש, לא יודע, גלקסיות, כל מה ש... כל החפצים האלה הם בתוך החלל, אותו חלל אחד, נכון? עכשיו, החלל הוא בתוך כל הגופים הפיזיים פה, נכון? אז הוא נהפך להיות הגופים הפיזיים? או שהוא אחד? הוא אחד, בנייה של צפיפות אבל, לא? לא, מה שצפוף זה החומר, לא החלל. הצפיפות מזיזה את החלל, כאילו. היא לא מזיזה, היא בתוכו. אי אפשר להזיז את החלל. הוא מכיל את הצפיפות. החלל חדור בתוך הוא החלל, ואז הוא חדור בכל ארבעת היסודות, אוויר, אש, מים, אדמה. הוא היסוד החמישי, הוא הכי מופשט. מי שאתה הוא מעבר לחמשת היסודות, אז ברור שהוא חדור בכל. אתה פיזית, אתה כל אחד תופס את המקום שלו. כן, האובייקט, כן, אז אפשר להגיד שהחלל בתוך האובייקט והאובייקט בתוך החלל. שזה בעצם בצורה הכי פשוטה. האובייקט הוא לא ממשי. אני לא יכול להגיד את זה. כי אמרת רעיון, לא? שיתפת רעיון. האובייקט הוא לא ממשי. הרעיון הזה הוא לא ממשי. זה בהיר? חשוב להפנים את זה. לא? לא, לא. כאילו המחשבה... האובייקט הוא לא ממשי אם תכתוב את זה. כן. זה מחשבה ועוד מחשבה ועוד מחשבה? זה אובייקט, כן. כן. נעזור רגע את האובייקט. טוב. אם תרשום, האובייקט זה מחשבה ראשונה? כן. הוא? מחשבה שנייה? אוקיי. לא. מחשבה שלילית? שלישי? ממשי זה מחשבה רביעית? ארבעת המחשבות האלה, הם לא ממשיים. בסדר?